שלום. אנחנו בתפילה אומרים, זוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, וחותמים מלך עוזר ומושיע ומגן. זה כתוב בספרים, כותב אבני יששכר, יש עוזר ויש מושיע. מה ההבדל ביניהם? עוזר, שניהם ביחד. האדם עושה את שלו, והקדוש ברוך הוא תומך בו מאחורה, מקדימה, עוזר. ויש מושיע, אדם טבע בים, הוא לא יכול להציל את עצמו, בא מישהו, תפס אותו, מוציא אותו, הכל באמצעות המסייע החיצוני. היו תקופות בעם ישראל שהקדוש ברוך הוא היה בחיית מושיע, נגיד ביציאת מצרים, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. והיו תקופות שבהם עם ישראל נלחם, והקדוש ברוך הוא עזר, היה בחיית עוזר. בדורנו, אנחנו כולנו מכירים את העוזר. יש חיילים, נלחמים, מסירות נפש, באמת, רואים סייעתא דשמיא. 10 שנים הערבים רק קורסים, ועם ישראל רק עולה. אבל היה תקופה שהקדוש ברוך הוא היה מושיע. מתי? מלחמת העולם הראשונה. נהרגו פה 12,000 חיילים ויותר, לא יהודים. בריטים, מאוסטרליה, מניו זילנד, מהודו, גויים. 12,000 ויותר קבורים פה בכל מיני בתי קברות, שהסתערו עם סוסים וגמלים מול מכונות ירייה של הטורקים, ונהרגו, בשביל מה? כדי שתהיה לנו את ארץ ישראל. כי באותה שעה ידע הקדוש ברוך הוא שאנחנו לא מסוגלים לבצע דבר כזה. עוד היינו בראש של גלות. לא מסוגלים להילחם. אמר הקדוש ברוך הוא, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. אבל זה זמן אחד, כשעם ישראל חלש, אבל כשעם ישראל מתחזק, דוד המלך, כי בך ערוץ דוד ובאלוהי ידלק שור, אנחנו נמצאים עכשיו יותר מתאים לדוד המלך. ואתם, אתם אלה, כמו דוד, כי בך ערוץ דוד, האלה נותן נקמות לי וידבר עמים תחתיי, שהשם יזכה אתכם להמשיך את האור של דוד המלך, חזקו ואימצו.